שלום. אנחנו כל יום בפסוקי דזמרה מסיימים את פסוקי דזמרה במזמור שאומר הללויה, שירו להשם שיר חדש, תהילתו בקהל חסידים. זה מזמור אחד לפני סוף תהילים. למה אנחנו אומרים את המזמור הזה? אומר לנו דוד המלך, תקשיבו, אני עכשיו סיימתי לכתוב 150 מזמורים של שיר להשם על כל מה שאני יודע ומכיר, אבל זה לא הסוף. שירו להשם שיר חדש. אתם אל תסתפקו במה שאני כתבתי. אתם תכתבו שירים חדשים, להודות להשם, להתפלל להשם, כמו שאני כתבתי, אני רק התחלתי. גם הביטוי הזה, שיר חדש, נמצא בלחון הרננה, שיש כאלה שאומרים אותו בקבלת שבת, שם כתוב, שירו להשם שיר חדש, שירו להשם כל הארץ, או מזמור שירו להשם שיר חדש. הביטוי שיר חדש לא מופיע הרבה פעמים, אבל כאן רש"י מסביר ואומר, מה הפירוש שיר חדש? כשהקדוש ברוך הוא יעשה לכם ניסים נוספים, תשירו לו שיר חדש, תשירו לו, תזמרו לו, תנגנו לו, בכינור ובכל זמרה, בחצוצרות וכל שופר, הריעו, הריעו לפני המלך השם. אנחנו בדורנו חייבים לשיר שיר חדש, חייבים, כל כך הרבה ניסים מתוקים הקדוש ברוך הוא עשה לנו. אין יום, בשרו מיום אל יום ישועתו, איזה ניסים, גם קיבוץ גלויות, גם הארץ נותנת פרייה בעין יפה. אני זוכר שפעם הייתי עם אבא עליו השלום אצל הרבי מחב"ד, והוא אמר לו, הזכיר את הגמרא שאומרת, ואתם הרי ישראל ענפיכם תישאו, פריכם תיתנו, לעמי ישראל כקרבו לבוא, שהגמרא אומרת, אמר רבי אבא, אין לך קץ מגולה מזה. אמר הרבי, זה דבר שקורה בימינו. איך לא נשיר על זה שיר חדש? איך לא נשיר שיר חדש שהקדוש ברוך הוא מגרש, מחליש את אויבינו, ממש מחליש את רוח הטומאה, האוויר מן הארץ. איך לא נשיר שיר חדש? איך לא נשיר שיר חדש שנבנה את ירושלים? אני לא זמר, לא יודע לשיר, אבל אני משתוקק. אולי אתם, אולי תכתבו שיר חדש, אולי ביחד נשיר שיר חדש להשם. זה כמו קטורת, ממש ככה. רגע של חוכמה, רגעים קצרים ומשני חיים. הצטרפו אלינו, הרשמו לערוצי רגע של חוכמה ביוטיוב, בפייסבוק, באינסטגרם ובוואטסאפ.